to the beautiful, glorious, amazing Camp Ramah in California! הרוח והשמש על פניי עוד לא אמרתי די ואם לא, אם לא עכשיו כן ומתי לא שתלתי דשא, עוד לא הקמתי עיר עוד לא נתתי קרם על כל גבעות הגיר עוד לא הכל עשיתי ממש במו ידיי עוד לא הכל ניסיתי, עוד לא אהבתי